פרק ט"ו. ויהי מאחרי כן, ויעש לו אבשלום מרכבה וסוסים, וחמישים איש רצים לפניו. והשכים אבשלום, ועמד על יד דרך השער, ויהי כל האיש אשר יהיה לו ריב לבוא אל המלך למשפט, ויקרא אבשלום אליו ויאמר, אי מזה עיר אתה? ויאמר, מאחד שבטי ישראל עבדך. ויאמר אליו אבשלום, ראה דבריך טובים ונכוחים, ושומע אין לך מאת המלך. ויאמר אבשלום, מי ישימני שופט בארץ, ועלי יבוא כל איש אשר יהיה לו ריב ומשפט והצדקתיו. והיה בקרב איש להשתחוות לו, ושלח את ידו והחזיק לו ונשק לו. ויעש אבשלום כדבר הזה לכל ישראל אשר יבואו למשפט אל המלך, ויגנב אבשלום את לב אנשי ישראל. ויהי מקץ 40 שנה, ויאמר אבשלום אל המלך, אלך נא ואשלם את נדרי אשר נדרתי לאדוני בחברון, כי נדר נדר עבדך בשבטי וקשור בארם לאמור, אם ישוב ישיבני אדוני ירושלים ועבדתי את אדוני. ויאמר לו המלך, לך בשלום. ויקום וילך חברונה. וישלח אבשלום מרגלים בכל שבטי ישראל לאמור, כשומעכם את קול השופר, ואמרתם, מלך אבשלום בחברון. ואת אבשלום הלכו 200 איש מירושלים, כרואים והולכים לתומם, ולא ידעו כל דבר. וישלח אבשלום את אחיתופל הגילוני, יועץ דוד מעירו מגילו, בזבחו את הזבחים, ויהי הקשר אמיץ, והעם הולך ורב את אבשלום. ויבוא המגיד אל דוד לאמור, היה לב איש ישראל אחרי אבשלום. ויאמר דוד לכל עבדיו אשר איתו בירושלים, קומו ונברח, כי לא תהיה לנו פלטה מפני אבשלום. מהרו ללכת, פן ימהר והשיגנו, והדיח עלינו את הרעה, והיכה העיר לפי חרב. ויאמרו עבדי המלך אל המלך, ככל אשר יבחר אדוני המלך, הנה עבדיך. ויצא המלך וכל ביתו ברגליו, ויעזוב המלך את 10 נשים פלגשים לשמור הבית. ויצא המלך וכל העם ברגליו, ויעמדו בית המרחק, וכל עבדיו עוברים על ידו, וכל הקרתי וכל הפלתי וכל הגיטים 600 איש אשר באו ברגלו מגת עוברים על פני המלך. ויאמר המלך אל איתי הגיטי, למה תלך גם אתה איתנו? שוב ושב עם המלך, כי נוכרי אתה, וגם גולה אתה למקומך. תמול בואך, והיום אניעך עמנו ללכת, ואני הולך על אשר אני הולך. שוב והשב את אחיך, עמך חסד ואמת. ויען איתי את המלך ויאמר, חי אדוני וחי אדוני המלך, כי אם במקום אשר יהיה שם אדוני המלך, אם למוות, אם לחיים, כי שם יהיה עבדך. ויאמר דוד אל איתי, לך ועבור. ויעבור איתי הגיטי וכל אנשיו, וכל הטף אשר איתו, וכל הארץ בוכים קול גדול, וכל העם עוברים, והמלך עובר בנחל קדרון,
וכל העם עוברים על פני דרך את המדבר. והנה גם צדוק וכל הלוויים איתו נושאים את ארון ברית האלוהים, ויציקו את ארון האלוהים, ויעל אביתר עד תום כל העם לעבור מן העיר. ויאמר המלך לצדוק, השב את ארון האלוהים העיר, אם אמצא חן בעיני אדוני, והשיבני והראני אותו ואת נבהו. ואם כה יאמר, לא חפצתי בך, הנני יעשה לי כאשר טוב בעיניו. ויאמר המלך אל צדוק הכהן, הרואה אתה שובה העיר בשלום, ואחימעץ בנך ויהונתן בן אביתר, שני בניכם איתכם. ראו, אנוכי מתמהמה בערבות המדבר, עד בו דבר מעמכם להגיד לי. וישב צדוק ואביתר את ארון האלוהים ירושלים, וישבו שם. ודוד עולה ומעלה הזיתים עולה ובוכה, וראש לא חפוי, והוא הולך יחף, וכל העם אשר איתו חפו איש ראשו, ועלו עלו ובכו. ודוד הגיד לאמור, אחיתופל בקושרים עם אבשלום. ויאמר דוד, סכל נא את עצת אחיתופל, אדוני. ויהי דוד בא עד הראש, אשר ישתחווה שם לאלוהים, והנה לקראתו חושי הארכי, קרוע קוטונתו, ואדמה על ראשו. ויאמר לו דוד, אם עברת איתי, והיית עלי למסע, ואם העיר תשוב, ואמרת לאבשלום עבדך, אני המלך אהיה, עבד אביך ואני מאז, ואתה ואני עבדך, והפרת לי את עצת אחיתופל. והלא עמך שם צדוק ואביתר הכהנים, והיה כל הדבר אשר תשמע מבית המלך, תגיד לצדוק ולאביתר הכהנים. הנה שם עמם שני בניהם, אחימעץ לצדוק ויהונתן לאביתר, ושלחתם בידם אלי כל דבר אשר תשמעו. ויבוא חושי רעי דוד העיר, ואף שלום יבוא ירושלים.